שלי, קוקינג ביד נטלי דנה, קבוצה שלי בפייסבוק, מבשלים בכיף לשבת וחגים, והאינסטגרם שלי, cooking.brooklyn. היום אני רוצה להכין מתכון של פילה ברנזינו, שבארץ זה לברק. אני הולכת ממש להמציא אותו עכשיו בלייף. התייעצתי עם חברות, עם חברה אחת, שגם כן מכינה הרבה פעמים ברנזינו ויוצא לה מאוד טעים. והוספתי את הרעיונות שלי, ופשוט הולך לצאת לי עכשיו מתכון סוף. אז קודם כל, לפני הכל, אני רק רוצה להגיד לכם, אני לא צילמתי את זה, אבל בואו תראו, הפילה של ברנזינו הוא נראה ככה, אוקיי? עשו לי אותו פילה, כמובן בלי עצמות, בלי כלום. אוקיי? ואני הנחתי אותו בקערה ושמתי פה יין לבן, לימון אחד סחוט, ממש איזה חצי כוס, כוס יין לבן, לימון אחד סחוט שלם, וסחטתי שום, פשוט שתי שני שום, ופיזרתי, ואני רוצה לשים את זה ככה לפחות לשעה, שעתיים, שהטעם של הדג יצא, שלא יהיה לנו טעם לוואי של דג בבישול. ומפה נתחיל ליצור. צעד ראשון, אנחנו לקחנו שתי בטטות ופשוט פרסנו את זה פרוסות כאלה, והיה לי גם קישו אחד, אז פרסתי גם אותו. עכשיו בואו נטבל את זה, שמים שמן זית בנדיבות, זה הכל אני עושה כרגע בקערה, אוקיי? נשים תבלין שנקרא ויגטה, שזה דומה למרק עוף, אבל זה טיפ-טיפה כזה שונה הטיבול, הטעם. קוראים לו ויגטה, בערך כפית. אנחנו ניקח פלפל שחור גדול, גרוס גדול, איזה רבע כפית ככה. ניקח אבקת שום, נשים גם, שיהיה קצת טעם. אנחנו נשים עוד איזה חצי כפית מלח, כי הבטטה גם מתוקה. אנחנו נוסיף לזה כמה עלים של תמין. אוקיי? ונערבב. אם אני מרגישה שאין מספיק שמן זית, אני אוסיף עוד. ככה, אני רוצה שהשמן זית יכסה לי את כל הבטטה. אוקיי, עכשיו מה שאנחנו נעשה, אנחנו ניקח סיר כזה מאוד יפה, מחרסינה כזאת. אנחנו נשפוך לבפנים. אנחנו פשוט נסדר את זה בצורה כזו, שזה יהיה קודם כל ישר, ודבר שני, שזה יהיה, שהקישויים הם יהיו ככה לסירוגין. זה יהיה הבסיס שלנו לדג. את הדג אנחנו מכניסים רק בסוף, בגלל שהוא מתבשל ליטרלי 5 דקות. אנחנו נוסיף פה יין לבן, בערך חצי כוס. אוקיי, אנחנו נכסה את זה. אוקיי, רק לפני זה אני רוצה לשים ממש כמה חתיכות של שום, ככה, שום פרוס, אני רוצה לשים גם. עכשיו אני מכסה את זה, ואני מכניסה את זה לתנור, ל-400, בארץ ל-200, אז יאללה, אני מכניסה את זה לשעה, ואז אני אראה לכם מה אני עושה אחרי זה. אוקיי, בינתיים, הדג שלי היה במרינדה כבר מספיק זמן, בינתיים אני רוצה להוציא אותו, כי מה שאני אעשה איתו, אני הולכת לטגן אותו. אז אני רוצה שהוא לא יהיה רטוף, אני אייבש אותו ככה. מה שאתם רואים, הוא קצת הלבין כזה, בגלל שהוא היה ממש ביין ובלימון. הוא היה די הרבה זמן, אני שמתי אותו ממש כמעט לכל היום. טוב, אז קודם כל מה אנחנו עושים? אנחנו לוקחים את הדג ועושים לו ממש חתכים קטנים, בשביל שכשאנחנו נטגן את זה, זה לא יתקפל. אז אנחנו נעשה בכולם. אנחנו רוצים בעצם לטגן ושהאור שלנו יהיה קריספי. אנחנו לוקחים מחבת רחבה, שמים בה שמן זית, נחמם את זה טוב. מה שאנחנו עושים לדג בינתיים, אנחנו נשים עליו מלח משתי דברים וגם פלפל. ועכשיו אנחנו נטגן את זה עם אור כלפי מטה.
אנחנו רוצים שהאור שלנו יהיה קריספי. אוקיי, אנחנו נתגן את זה אך ורק מהצד של האור. נשים בתוך הכיוון גם קצת עלי תמין. אפשר לשים שני שום שלימים, אפילו בקליפה. אני כבר, יש לי פרוס, שמתי כמה רק לטעם של השמן. בואו נראה. ליטרלי 5 דקות של כיוון יספיקו לנו. רק חשוב שהדג לא יתפרק. זה קצת נדבק, בגלל זה חשוב שיהיה מספיק שמן. אוקיי, עכשיו בואו תראו, אנחנו נעביר את זה לצלחת או מגש או מה שזה לא יהיה. אוקיי, נשים את זה בצורה הפוכה. ועכשיו אנחנו נעשה לזה רוטף, שאחר כך נשפוך אותו על הדג. אנחנו נשים את שאר השום. יש לנו פה בערך 5-6 שני שום חתוכים לעיגולים. נוסיף עוד קצת שמן בית. נשים עוד קצת. אוף, התימין תמיד משפריץ, הוא בלי זהר. נשים עוד קצת תימין. זה ממש דקה או שתיים, כי שום נפרק נורא מהר. עכשיו יש לנו פה איזה כוס, כוס וחצי, עגבניות שרי. נמיך קצת את זה. עגבניות שרי חתוכות לחצי. נמיך קצת את זה. וניתן לזה כיוון מאוד קצר. ניקח חצי כפית של רסק. יותר נכון, חצי כף. אוקיי, ועכשיו נוסיף לפה יין לבן בערך חצי כוס. ביחד עם זה יש לנו פלפל צ'ילי, 2, חתכנו אותם גם, ונוסיף אותם גם לרוטף עם הגרעינים ועם החול. אני רוצה להוסיף לבפנים גם קצת כוסברה קצוצה וקצת פטרוזיליה הקצוצה. וזסט של לימון. אוקיי, ניקח מלח, פלפל. אוקיי, נערבב. בעיקרון הרוטב שלנו הוא כבר מוכן. אנחנו גם רוצים לטעום את הטעם. מעולה. אוקיי, אנחנו ניתן לזה להצטמצם איזה 5 דקות על אש ככה נמוכה בינונית, והרוטב שלנו מוכן. אוקיי, ועכשיו אנחנו פשוט נשים לבפנים את הדגים שלנו. יכולתם לעשות גם את הדג בלי אור, ואז פשוט אפשר היה אפילו לא לתגן אותו, פשוט לעשות אותו בלי אור, ואז פשוט להכניס אותו לתוך הרוטב. אני אשאיר את הדג ברוטב איזה 5 דקות, ואז אנחנו נחכה לבטטה. אוקיי, עבר 40 דקות, אנחנו הוצאנו את הבטטה, בואו תראו. הבטטה התרככה מאוד, זה לא תפוח אדמה, זה מתרכך הרבה יותר מהר. ומה שאני אעשה עכשיו, אני פשוט אשים את זה פתוח בתנור לעוד איזה 10 דקות, שזה טיפ-טיפה יצרב. טוב, נתנו לבטטה צריבה קטנטונת, ממש קטנה. עכשיו אנחנו ניקח את הדג, נשתדל שהוא לא יתפרק לנו, ונעביר אותו על הבטטה. כמו ששמתם לב, אנחנו טיגנו אותו רק על הצד של האור, ואנחנו ממשיכים לשמור אותו שהוא יהיה רק עם הצד של האור למעלה. כי אנחנו רוצים שהאור יישאר קריספי ושהוא לא יהיה רך. עכשיו אנחנו ניקח ופשוט נשים מעל ושכל הדג יתחסה. אוקיי? ועכשיו אנחנו גם נשפוך לבפנים את היין. יופי, זוהי המנה שלנו. עכשיו
עכשיו אנחנו ניקח קצת שמן זית, ככה, ניקח קצת פטרוזיליה, ככה, קצת כוסברה. אם אנחנו רוצים ואנחנו מרגישים שלא מספיק נוזלים, אפשר אפילו לטפטף עוד טיפה יין לבן. נכניס את זה לתנור. נשאיר את זה פתוח בשביל שהאור לא יהיה סגי, אבל רק 15 דקות, ואחר כך נראה לכם הגשה. לפני שאני עושה צלחות, רק להראות לכם שהוצאתי את זה עכשיו מהתנור. תראו איזה יופי זה מבעבע. תראו כמה יופי זה נראה. אוקיי, עכשיו אני רוצה להראות לכם איך אנחנו מצלחתים את הדג. בואו תראו, אנחנו מוציאים אותו ככה. אמא. תפוחי אדמה. אנחנו ניקח עוד כמה בטטות, ככה פה בצד. וזה בעצם הדג שלנו. אפשר לשים מעליו עוד טיפה פטרוזיליה, כוסברה, מה שאוהבים. זהו הדג שלנו. ועכשיו לטעימות. אז מה אתם אומרים? יהיה לטעים? אני חושבת שיהיה לי ממש טעים. בוא ניתן קודם כל את הבטטה. וואו. טעים, מטובל, מושלם, טיפ טיפה פיקנטי, אבל טיפה. יש את הטעם של הבטטה, הוא לא נחסם משום דבר. עכשיו ניתן את הקישור. מושלם. ועכשיו מאוד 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 מעניין, הוא קישו קצת חריף, מעניין אותי לדעת איך יצא לי הדג. האור נחתך ביחד. אליפות. אתם יודעים שאני מכינה את זה פעם ראשונה, אמרתי לכם? אני לוקחת חתיכה מהבטטה. וואו, איזה מנת גורמה. כאילו מנת גורמה עשיתי פה. וואו, ממש טעים, מדהים, מדהים, מדהים. ממליצה במיליון אחוז, במיליון אחוז. ותראו כמה יפה זה, אומייגאד, פשוט מהמם. אני הולכת לסיים את זה. אני רוצה להודות לכם שצפיתם. זה מעכשיו זה הולכת להיות המנה החגיגית שלי. ואני מקווה שתנסו ותאהבו. אם אהבתם, שתפו. אם תשתפו, יישאר לכם. ובואו תצטרפו אליי לכל הפלטפורמות ואנחנו נמשיך לבשל ביחד. תודה. ביי. נתראה במתכון הבא.